בדברים רציתי להגיד לך. היא אפילו לא השתינה לכיוון שלך. בגללך, את עשית אותי שבוי שלך. היה לך משהו איתו. את רוצה? שפעם אחת בחיים שלך תהיה חוד גדולה. כמו בנט. סמלה זאת שהבאת לי. איפה קנית אותה? אני אפשר מורה. שבענו לו. שמי. דקטובה. היי, אני לא בא. מה קרה? איך נעשה בשבילי, לא? מה? כלום.